מאפגניסטן. עם הקמת מדינת ישראל היה פרעות וגזרות ליהודי אפגניסטן, והנה קרה נס שפעם המלך יצא לסייד והוא נפגע בעין. כמובן שם לא היו רופאים לטפל בעין של המלך, והוא נסע לצרפת. שם היה רופא אחד מפורסם והוא טיפל בעין של המלך, והמלך לא ידע שהוא יהודי. בגמר הטיפול שאל אותו המלך מה השכר, והרופא ענה למלך: אני שמעתי שאתה מלך של אפגניסטן, איך שאני פתחתי לך את העין, אז אני מבקש ממך שאתה תפתח את העיניים ותסתכל על היהודים בעין יפה ותשחרר אותם. מי שרוצה לעלות לארץ ישראל שיעלה. כשהמלך חזר הוא קיים את הבטחתו ושחרר את היהודים. מי שרצה לעשות לארץ ישראל ורצה, יצא משם ביד רמה. Bye.